כל אלה תיקים שלי. לא זוכר כל מקרה ומקרה. אתם רואים, הבן שלי מושתק לכל החיים והם יוצאים בלי עונש. זה מתאגרף שנתן למישהו אגרוף, גרם לו לשתוק, והסתיים התיק בעבודות שירות. שזה מבחינתך מה? מבחינתי זה הישג. לי קוראים עורך דין עלאא עתאמנה, שמשמש כסניגור ציבורי חיצוני מטעם הסניגוריה הציבורית וגם עורך דין פרטי. יש לי משרד בכפר קרע. ככה הבוקר מתחיל, מכין את הקפה. אני אלוף בזה, אלוף בהכנת קפה. חוץ מזה אני לא יודע לעשות כלום, מי עושה? מה אתה יודע שאנשים מעולים? אני יודע ללחוץ על הכפתור. היא עשתה את ההגדרות ואני לוחץ על הכפתור. יעקב, מה העניינים? כן, הוא ביקש שאני אסכים לארכת מעצר לכמה שעות עד שהתביעה תחליט מה הם רוצים לעשות בתיק. מרבית התיקים שאני מקבל הם תיקים של פשע חמור, תיקי רצח, תיקי אונס, תיקי אלימות, נשקים, בירי, באלימות קשה. לפעמים כאילו יש תיקים שאני ככה, לא יודעת, לא אוהבת. כועסת, כועסת. אומרת, איך אתה מסוגל לעשות דברים כאלה? איך אתה מסוגל לייצג אנשים כאלה? נו, מה לעשות? סוגל, צריך לעשות הפרדה. יאללה, ג'אז חלק, מה ג'יבורדק, עשה חמסי על ברקי. טייב? יאללה, ביי. השעה עכשיו 7 בבוקר, ואני בדרכי עכשיו למשרד, להתארגן לקראת יום הדיונים. יש לנו היום הכרעת הדין בתיק רצח, ואני מקווה שיהיה זיכוי. איך אומרים? אתה יודע איך אתה נכנס לבית המשפט, אבל איך אתה יוצא מבית המשפט אף אחד לא יודע. דעיה, פה שנייה בבקשה. עכשיו אנחנו מדברים פה על תיק רצח. התיק הזה הוא מפורסם מכיוון שהיה מעורב פה ניצב חקרוש, הניצב הערבי הראשון. זה תיק רצח שהתרחש כאן בצפון, במפעל בכפר קנה. זה הנאשם, מגיע למפעל, אנחנו רואים את הנאשם מתווכח עם המנוח. אתם רואים? בהיותו במפעל התפתח דין ודברים בין הנאשם לבין המנכ״ל, שהמנכ״ל הוא אחיינו של הנאשם, בן אחיו. הנאשם מתכוון לצאת מחוץ למפעל. ואז, תורת הנשיכה, המנוח נשך אותו. ואז מבקשים ממנו להיכנס למטבחון, הנה, אתם רואים? ואז הוא רודף אחריו. ותוך כדי שהוא נמצא במטבחון, תדפו אחריו לא פחות מארבעה אנשים. הוא חש עצמו מאוים, לקח את הסכין, עשה סיבוב, ולצערנו הוא דקר את המנוח. זה המנוח. והוא נופל בגלל המדרגות. הנה, אתה רואה את הניצב חקרוש יוצא. מעד פה ויוצא. בעקבות אותו אירוע הוא בחר להתפטר, לקחת אחריות אישית ולהתפטר. אם אני מקבל שיחת טלפון דרך מוקד הסניגוריה, שיש עצור בתיק רצח, שאני צריך להגיע אליו. ואתה שואל אותו מה קרה. ואז הוא מתחיל לספר לך את הסיפור. חשוד פעל מתוך מצוקה. מעולם לא התכוון לפגוע בבן אחיו במנוח. מעולם. האיש נמצא במצב נפשי מאוד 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 קשה. תכף אני אעביר לך את התיק. עכשיו הדיון בשעה 11 באולם 109 בנצרת. שאני ביקשתי לזכות את הנאשם בטענה של הגנה עצמית. במידה ובית המשפט יהיה סבור אחרת, ניתן להרשיע אותו ברצח בקלות דעת ולאו דווקא באדישות כטענת המדינה. באמת, טרגדיה במשפחה הזאת. אפשר להגיד שזה טרגדיה במשפחה. אתה יודע. הוא רצח את בן האחיו, אחיין שלו. עכשיו אנחנו נוסעים לנצרת, לבית המשפט המחוזי בנצרת, לשמוע את הכרעת הדין בתיק הרצח. ואם הוא יורשע בעבירת רצח כפי שמבקשת הפרקליטות, אזי הם יבקשו בטח עונש של או מאסר עולם או 20 שנות מאסר. קשה לי לתאר את זה ואת המחשבה שתהיה לי.
אני פוגש הרבה נשמים שאני הצגתי, באים, אומרים לי שלום, מדברים. אני לא יכול להתחבר ללקוחות שלך. לא, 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 לא. לא יקום, לא יקום. אם אתה מתחבר ללקוח שלך, אז העבודה שלך המקצועית הופכת להיות עם רגש. ואם אתה עובד עם רגש, יש בעייתיות. אפאדי, שלום אחבר, כיף אלחאל. אין מה לעשות, ראית מה? לפני מספר דקות בית המשפט המחוזי בנצרת נתן הכרעת דין שלפיה בית המשפט הרשיע בעבירה הכי חמורה, עבירת הרצח, רצח באדישות. ואני אומר לך שאני הולך לערער, לנו תיק הטבק זה לא שחור ולבן, היו צריכים לזכות אותך. בית המשפט דחה את הטענה שהנאשם פעל מתוך הגנה עצמית, וגם דחה את הטענה שהוא פעל מתוך קלות דעת, ובחר להרשיע אותו ברצח באדישות. להגיד לכם שאני כועס על בית המשפט? לא. להגיד לכם שאני כועס על עצמי? אינני יודע. הופתעתי מהתוצאה. אז בחיים יש הפתעות. לפעמים לטובה, לפעמים לרעה. ואנחנו צריכים להמשיך הלאה. יש עוד הרבה נאשמים שמחכים לנו, שאנחנו צריכים לייצג אותם.